יודע מה, אני לא רוצה. אז אני שם את זה פה. אוי, צערי, מה משהו? אמא ביד אחת. רוצה וידאו? אמא ביד אחת. טוב. בניין? עכשיו תצלמי את אדיר קצת, ככה. אדיר הנה אדיר משחק בחול. זר יביא עם כדור. אדיר, כיף לך? אדיר הילד הכי מתוק בעולם. את אדיר, את אדיר. אדיר, בוא נראה אם אתה זוכר. איך נובח כלב, איך מיילל חתול, איך עושה פרה, איך עושה ברווז, איך עושה חמור, איך עושה חמור, איך עושה תרנגולת, כבשה. איך עושה כבשה. אדיר, איך עושה כבשה? ואדיר לא יודע איך עושה אריה? אימא'לה! אימא'לה, זה אריה. איך! הוא אכל את החול, הוא אכל את החול.